שלום לכם צופים וצופות יקרים, כאן ערוץ אימה וגיימינג. כמו שאתם רואים, אתם יכולים להיכנס לערוץ שלי. בימים האחרונים שיניתי את שם הערוץ. בעצם כתבתי בערוץ גיימינג ואימה, ואחר כך גם כתבתי תקתת בחו"ל נסגר עקב זכויות יוצרים, אז כמו שראיתם מחקתי את זה, אבל זה לא קשור הסרטון. זה קשור לסרט המלחמה שבעצם עולה אחרי כל המלחמה הזאת. עברו הרבה ימים, וכמו איזה טמבל בתור יוצר לא כתבתי את מה שאני רוצה לעשות בימים שעברו בעצם בסרט. אז אכן יעלה הסרט, הוא לא מבוטל, יעלה. אבל קחו בחשבון שיכול להיות שהסרט הזה בכלל יהיה קריפסטה מבחינת הזמן. כי יכול להיות שאני אומר סרט וזה יהיה בכלל 40 דקות כמו קריפסטה. אז קחו את זה בחשבון שיכול להיות שזה בכלל אפילו קריפסטה. אבל עדיין, אל תדאגו. התחלתי לעבוד עליה, ואני חושב שאני לא אעשה את זה, אני לא אמשיך לעבוד עליה בתוכנת העריכה. בעצם נעשה כמו שאני עושה עכשיו, מקליט מסך, ואני אעשה את זה דרך הקלטה, ואני רק נשים תמונות וזה. נראה את הסרטון איתכון, ונראה לי שבעצם אני אעשה את זה איתכם. לא. משהו אחר איתכם עכשיו אני אעשה. אני חושב שאני אגמור את הסרטון הזה ועד אני אתחיל, אבל אמרתי שאני אעשה איתכם משהו. אז כפי שאתם רואים, יש לי כאן 3 דברים. 1 בצבע צהוב, 1 בשחור שנראה כמו משולש, ו1 של בן אדם. ואם לאחרונה לא שמתם לב, העליתי לכם סרטון אנימציה שיצרתי בעצמי. אז בואו נראה. אז בעצם הראשון, רגע שנייה, אני מסדר אותם לפי המקומות. במקום השלישי יש לי בעצם את הדבר הזה. כאן אני בעצם יכול ליצור לכם אנימציה דרך ציור. הבעיה היא, חברים, כמו שאתם רואים, אני די גרוע בזה. מה אני עושה כאן? אני לא יודע. אני מנסה כאילו לעשות לו רגליים וידיים. כל מה לעשות לו רגליים וידיים, מה שאני מאוד מחרטט כאן. בעצם אחרי זה אני לוחץ כאן, ואז בעצם קורה הדבר הזה. אני יכול לעשות לכם אחלה אנימציה דרך פה, אני חושב שזה לא טוב. על תוכנה שנייה, לא אקרא לזה יותר מדי תוכנה, יצירה שנייה, זה בעצם הדבר הזה. רק את הבעלו כי יהיה פרסומת עכשיו. אחרי שהמטוס המתוק יהיה, זה יחליט לטוס. אוקיי, אל תבעלו, תהיה פרסומת. אבל בינתיים, אל תדאגו, ירד בעריכה. לא עכשיו. כמו שאתם רואים, יש לי כאן בעצם בן אדם. לא נראה כמו בן אדם, נראה משהו אחר לגמרי, אבל בסדר. בעצם, כמו שאפשר לראות, אני יכול לעשות כל מה שאני רוצה. ובעצם אני לוחץ, יש פה הפעלה ועצירה של האנימציה. פה בצד הכי, אל תתבנו עליי, אני לא מבדיל בין צדדים. ונראה לי שהצד הזה, נראה לי שזה ימין. נראה לי ימין. כן, זה הצד הזה הכי ימני, זה. הצד הכי ימני זה או להוסיף בעצם תווית שנייה או שקופית שנייה, או למחוק אותה. ופה באמצע ביניהם זה לעשות את הדבר הזה, ולא ידוע מה זה. בקיצור, אני בעצם לוחץ על התמונה של האדם אחד. אפשר לראות שאני בעצם עכשיו יכול בעצם להזיז לו את היד. בעצם בוא נעשה אנימציה הראשונה, שהוא בעצם הולך. מה שאפשר לראות, אני מזיז אותו בהדרגה. לכם פה זה יראה, אוי, הרגל שלו מתבלבלה. מה הולך? לאתי הולך. בעצם אני לוחץ עליו ארוך, ואז זה גורר אותו. שימו לב.
ונראה כאילו באמת הולך. בעצם כל זה לעבוד על הדמות עצמה. וזה בעצם הדבר שאם אתם הייתם שואלים אותי בתור יוצר אנימציה קטן, שלא יודע איך לעשות את זה, הייתי שם את זה במקום השני. ובמקום הראשון, זה באמת מטורף. זה קצת יותר מקצועי מכולם. הבעיה היא שיש בעיה מאוד גדולה. כמו שאתם רואים, זה בעצם העולם. אתם רואים את החץ הזה? אחרי שאני לוחץ על זה, בעצם יש פה כל מיני דברים שאני יכול לעשות. והנה אני מוריד בן אדם. אוקיי. עכשיו בוא נשים מתחת לבן אדם הזה קרקע. ובעצם עם הדבר הזה נוזיז את זה. ונרחיב את זה. אחרי שעשיתי זאת, אני עובר לאנימייטיון. אנימייטיון באנגלית זה מה שאמרתי, ותרגום לעברית, אנימציה. כמו שאתם רואים, בן אדם כרגע עומד בסימן של צלב, ואני בעצם עושה לחץ הזה, ואם נראה לי הכחול מסובב לו את הידיים, דרך שאני רוצה, האדום משנה להם את הזווית, והירוק עושה כאילו את התנועות הרגילות. כמו שאתם רואים, כרגע אני מסובב לו את היד כמו שהבן אדם הולך. בעצם זה מה שאני אעשה בעצם גם לזה. עם האדום מורידים את היד, עם הירוק בעצם מזיזים. אתם שואלים את עצמכם איך בעצם עושים פה אנימציות? דרך הדבר הזה שיש פה בצד ימין סימן של משהו כזה. אני לוחץ כאן, ואחרי שאני בעצם עושה טק, לוחץ 10 שניות אחרי, נעשה עוד פעם את אותה התנועה, לוחץ עוד פעם על הסימן של השעון, אחר כך אני בעצם עושה את זה עוד פעם, טק, ככה כמה פעמים, נגיד ככה 3 פעמים, ואחר כך אותו דבר עם היד הזו, רק שהפעם רק שנראה לי הפעם היא תיאלץ, כן, זה קצת קשה לי בצד השני לעשות את זה. כמו שאתם רואים, היד שלו עברה כרגע דרך גופו, נשמע נוראי. ובעצם אני עושה אותו דבר, רק הפעם משנה את הזוויות של הידיים. בואו נראה איך זה יצא. ומישהו יזיז את הידיים? אותו דבר עם הרגליים, ולסופו של דבר יש לנו בעצם בן אדם הולך. אז בעצם אני עושה דרך עוד פעם טק. למה שם לי ב-46? אמרתי 10. רגע, בעיות. ובעצם לוחצים על 20, לוחצים פה, לוחצים על 30, טק. אוקיי, ואז אני משנה אותם חזרה ל-10. רואים, לא. הופ, לוחצים פה, שם משנים את זה ל-20. נשים טק, ועוד פעם ל-30. נראה שהוא לא השאיר את זה ככה. בקיצור, זה בעצם האנימייטון, ואפשר לראות בסוג של בן אדם הולך. בעצם ככה עובדים עם זה, זה ככה הרבה זמן ליצור כאן אנימציות. עכשיו, מה הבעיה? נגיד אני רוצה את הקובייה הזאתי, בעצם לשים אותה בכלל כאן. הבעיה היא שזה כל פעם משתגר כאן, בסימן של הירוק, כחול והאדום הזה נראה לי מה שיש שם. כן, כדי להזיז את זה אני לוחץ כאן ואפשר בעצם להזיז את זה. ונראה שגם אפשר לגרום לזה להמריא, כי זה קצת מוזר. בקיצור, זה בעצם איך שאפשר ליצור אנימציות. אם יש לכם תוכנות לאנימציות לטלפונים, כמובן אני יותר מאשמח שתכתבו לי כאן למטה, ואני אעשה לכם על זה סרטון, על איך שאני מנסה לעשות את זה.
תאמינו לי שדבר כזה לוקח הרבה מאוד זמן. וכל הסרטונים שאתם רואים נכנסים לאותם תוכנות כאלה, אבל לא בדיוק כאלה, יותר מקצועיות כמובן, ועורכים על זה אשכרה אנימציה שעות, ימים על גבי ימים. תעריכו את העורכים, חברים. העורכים באמת עושים עבודה קשה, אבל לא כמו הצלמים. הצלמים באמת עושים עבודה מאוד קשה, אבל לא כמו שעורכים צריכים לערוך אנימציה. זה מאוד מאוד קשה לעשות אנימציה. זה לא קל בכלל. זה אולי נראה לכם דרך סרטים קל, שעשו, מה הבעיה, הוא רק עוזז את היד, שם לו בתוכנה, זה. חברים, זה לא קל. אתם ראיתם איך התקשיתי עכשיו, זה לא קל. בבקשה, תכבדו כל סרט שאתם רואים, גם שהוא משעמם. תכבדו אותו, כי גם אני פעם לא הבנתי מה זה עריכה. היום אני מבין. גם שזה משעמם לכם, זה בסדר, כל בן אדם והדעה שלו, אבל עדיין, חברים, תכבדו כשהעורכים יושבים שעות, אפילו ימים ואפילו שבועות, על גבי שבועות, כדי ליצור את הסרטים האלה. אז תודה על סרטון העדכון, על זה שאולי ייכנס אנימציה לערוץ, ועל הסרט שאולי יהיה קופיפסטה. אז חברים, לפני שנגמר סרטון העדכון זה, אני הולך לספר לכם קצת על הסרט. בעצם בסרט הולכים להיות כל מיני רעיונות שהיו בחדשות. אני שוקסר הולך לעשות את זה דרך הזיכרון שלי. אני די מסתמך על הזיכרון שלי, כי יש לי זיכרון טוב, אבל חברים, אם משהו לא בסדר, אז סוג של תוכלו להתלונן חופשי בתגובות. אבל חברים, חברות יקרים, מקווה שנהנתם, אבל שימו לב, כי סדרת הבקרומס יצאה לדרך. בואו ניכנס לערוץ יוטיוב שלי. אז אנחנו נכנסים לערוץ היוטיוב, רואים סרטון של מישהו ישראלי, סם רויאל, אחלה גבר, ואנחנו לא מתייחסים לכל הערוצים שהעלו דברים. בקיצור, אוקיי, הערוץ שלי, כמו שאתם רואים, יש לי כאן 31 מנויים ב-164 סרטונים. כמו שאפשר לראות, זה בעצם שני האנימציות שיצרתי. 17 דקות האלה, נראה לי לקח לי איזה חצי שעה. לא 17 דקות, שניות. ואופלה, הנה הוא, החדרים האחוריים, עונה 2 פרק 11. מוזמנים לצפות. אנחנו רואים סוג של אפשר לראות שבעצם כבר 4 מכם צפיתם. נראה לי אני צפיתי, היה את הצופה הראשון בשידור בכורה של תחילת החדרים האחוריים. כמובן הסרטונים הבאים לא יהיו בשידור בכורה, רק הפרק הראשון יהיה בשידור בכורה, והפרק האחרון, פרק 20. הפעם אני לא מציב לכם לייקים. אני יודע שכבר היה לזה עונה, אז עדיף, יאללה, לא צריכים לייקים. אז חברים, יעלה בקרוב גם פרק 12. וגם הפרק השלישי של העולם מגיע לקצאו. כן, אני יודע, עבר הרבה מאוד זמן מהפרק הראשון והשני שעלה כמובן. ואני אלך רגע לספרייה לסרטונים שלי. כמו שאפשר לראות, נקי מזכויות יוצרים. אני גם אהבתי עם סרטונים שהיה להם זכויות יוצרים, והם יחזרו בקאמבק. כלומר, בפרק הראשון של בית הספר היה להם זכויות יוצרים, כמובן מחקתי. אני זלזלתי בהם, ואז הבנתי שהם אידיוטים, והם רוצים כסף, והם לא קבלו כמובן שקט, סתם. לא משנה. בקיצור, בואו נראה מתי בעצם היה הפרק האחרון של העולם מגיע לקצאו. שאמור להיות איפשהו באזור הזה. הנה, אוקיי. העולם מגיע לקצאו, פרק 2. בעצם היה לפני 3 שבועות, כמו שאתם רואים, הרבה זמן. אבל חברים וחברות, אל תדאגו,
זה יעלה. אני עוד לא התחלתי לערוך אותו. כן, בכלל. אבל חברים, אל תדאגו. בסוף הכל יעלה. יום טוב.